חברים שלי רוצים שאני אעשה סמיילים עם עוד סמיילים של חפצים וזה, למשל כזה, תראו, זה יהיה בסוף הסרטון, כאילו זה יהיה בסוף הסרטון, כשאני אסיים עכשיו את הסרטון אז אני אעשה את זה, כאילו אני אומר לכם איך אני עושה את זה. מקווה שתאהבו, אוהבת אתכם מלא. חזרתי מאילת, הייתי באילת, נסעתי לאילת ואז חזרנו מיום ראשון עד יום ראשון, אחד, שתיים, ממש מלא זמן היינו שם, ואולי מחר אנחנו הולכים לים. זה לישון גדול.